אגב, אני רק, הנה, אנחנו תכף כבר... רציתי לדבר על השב"כ, אני אגיד את זה מחר. אבל רגע, יש לנו את פרופסור משה כהן אליה בחלק השלישי של שיחתנו, של הטרילוגיה על הייעוץ המשפטי ובכלל על ההגמוניה. רק רציתי להגיד, בוקר טוב משה כהן אליה, פרופסור משה כהן אליה. בוקר טוב. שמעתי, ואני אומר את זה כמובן בצחוק, שהם עכשיו מחפשים קשר גנטי של היועצת לשושלת דוד המלך. כדי להכריז עליה כעל מלכה. נכון. למה לא בעצם? למה לא? כדי להכריז עליה כמה? לא שמעתי. כמלכה. אם היא נצר של דוד המלך, אפשר להוכיח את זה, ואז היא יכולה, אפשר להכריז עליה כמלכה. תראה, במשפטים אנחנו לומדים על מה שנקרא פירמידת הנורמות והמוסדות. גוף לא יכול לפטר מישהו שנמצא מעליו, ולכן הממשלה לא יכולה לפטר את היועמ"ש, שהיא נציגה של הריבון. זה מטורף. הוא אמר לנו עכשיו סטפאק ש... אמר לנו שחייב להיות מישהו בדמוקרטיה שיכול להוציא את נתניהו לנבצרות. אמרתי לו, קוראים לזה הציבור. לא אכפת לו מי זה, הוא אומר אפילו. העיקר שיהיה מישהו. חייב להיות, אמרתי לו, הממונה על הכיסאות במשרד הבריאות. חייב להיות, אז במקרה הזה יאללה שיהיה היועמ"שית. הוא בחור טוב סך הכל, הממונה על הכיסאות במשרד הבריאות. בוא ניתן לו לסמכות. אני רוצה לומר משהו ככה, אני בדיוק פרסמתי איזשהו פוסט שעושה סוג של אוברוויו, הרי אנחנו נמצאים במאבק של חילופי הגמוניות ו... זה תהליכים מאוד מאוד קשים, אתה יודע, בתקופת משפט דרייפוס בצרפת היה סוג כזה של מאבק שהיו שתי צרפת, בהודו השינוי עם מודי, אלה דברים מאוד מאוד קשים לאנשים, כי אנשים מרגישים חשופים, מרגישים שאף אחד לא יגן עליהם, המבצרים נופלים, המשטרה נופלת, המשפט העליון נופל. אם הזכרת דווקא את צרפת, אז צריך להזכיר שכשקרתה בהפכה הצרפתית, היו שם אחר כך 10 שנים רצופות של משטר הימים, שבו הם הוציאו להורג קרוב לדעתי ל-80,000-90,000 איש, ערפו להם את הראשים במשך תקופה של עשור, עד שהגיע... כן, אבל שי, אפשר להסתכל על תקופה אחרת. אבל זה היה אותו מהלך של החלפת ההגמוניה, אתה יודע. במסע היסטורי, אוקיי? את תקופת 100 שנים בצרפת, בסוף המאה ה-19, משפט דרייפוס, אנשים חושבים שכל המאבק שם היה על דרייפוס, דרייפוס לא עניין אף אחד. פשוט היה שם מאבק בין הגנרלים, הכנסייה המושחתת ובתי משפט שהיו שבוטים שלהם, לבין הכוחות הדמוקרטיים, והיו אנטישמים שתמכו בדרייפוס, למה? כי הם התנגדו להגמוניה הישנה. זה לקח 17 שנים של משפט דרייפוס, עד שעשו את התיקון החוקתי וההגמוניה הישנה הובסה. אגב, אפשר להגיד שמדינת ישראל הוקמה בזכות משפט דרייפוס. כמה שאני זוכר, הרצל היה במשפט דרייפוס, ומשם הוא חזר עם ההבנה שחייבים להקים מדינה יהודית. שהוא היה מגיע לאותה מסקנה גם בלי משפט דרייפוס, ולכן המיתוס הזה, זה במידה חלקית מיתוס, הוא אומר שהרעיונות הציוניים חלחלו בו א' מסבא שלו, ובית, שזה כבר התחיל לפני המשפט, זה היה מין קטליזטור. אוקיי, אוקיי, בסדר. לא, זה מעניין, תשמע, אז אוקיי, אז אנחנו מסכימים ומבינים כולנו שאנחנו נמצאים פה בתהליך כואב, קשה, של החלפת הגמוניה, אבל הוא גם מסוכן. כי תמיד ההגמוניה הישנה לא תוותר ותלך עד הסוף, כלומר עד מלחמה אם צריך. לא משחררים כן, בלי. אבל אני רק אומר, תראה, אני אולי אפשר להיות טיפה יותר אופטימי, אוקיי? בוא ננסה. תראה, בוא ננסה. מה יש להגמוניה הישנה? בישראל ההגמוניה הישנה שולטת בכל מוקדי הכוח, כלומר זה דבר די דרמטי. מטורף. חוץ מהמוסדות הדמוקרטיים, זה גם בכלכלה וגם בבירוקרטיה וגם במטכ"ל וגם בשב"כ וגם בתקשורת, אבל אתה רואה שינויים בכל אחד מהזירות נכון. הללו. תראה, ברגע שהרמטכ"ל עכשיו יהיה רמטכ"ל חדש, אוקיי? שהוא יבנה מטכ"ל אחר, וברגע שרונן בר להערכתי יומו מאוד מאוד קרוב, כל הרעש שהוא עושה עכשיו זה כדי לסנדל את ראש הממשלה נתניהו שלא יוכל לפטר אותו, אבל ברור שימיו ספורים, אוקיי? השבק והמשטרה כבר לכאורה נפלה. אלה המוקדים של הכוח, כי ברגע שאתה מגיע למשבר חוקתי, למשל סביב פיתורי היועמ"ש, שאתה מדבר על זה, יש מתעוררת השאלה, מי יאכוף את פסק הדין? אם הגורמים האלה, שהם גורמי הכוח, הם כבר לא נתונים לשליטת ההגמוניה הישנה, זה כבר משחק אחר. עכשיו, את היועמ"שית לדעתי... יפטרו עוד כמה חודשים, לא עכשיו. אחרי החילופים בארצות הברית. אחרי חילופי הממשל בארצות הברית. א', ארצות הברית, ב', הניצחון המוחלט על איראן, שמאוד מאוד יחזק את הימין ואת נתניהו, אוקיי? וגם
תראה, מדברים על עכשיו על כמה מינויים לבית משפט עליון, בסבב הזה אולי יהיו שלושה, אפילו ארבעה מינויים, ואם לוין יוכל לעשות סוג של עסקה שתשים לא אולי את בקשי וביטון, אבל שופטים קצת יותר שמרנים, אוקיי, ממה שקורה עכשיו בבית משפט עליון, אז ההיפר-אקטיביסטים נשארו רק איזה חמישה שופטים מתוך החמישה. אם כי צריך להגיד, אני חושב שכדי שנבין כמה המצב חמור היום בבית המשפט ולא נרמה את עצמנו שיהיה שיפור, השופט שיעריך את המעצר של פלדשטיין, זה אלרון. הסמן הימני, כביכול השופט הכי לא זורם עם הקו שלהם וכן הלאה, אפילו הוא בא והתיישר עם הערכת מעצר סטליניסטית, עם רמיסת זכויות אדם, הוא כאילו, אין מה לעשות, צריך להסתכל עד כמה המצב חמור. הוא הבין את המשמעות של מה יקרה אם הוא ישחרר אותו, מבחינתו האישית, הוא הבין את המשמעות. לא הולך עם הזרם, הוא הכי נגד האליטות, מחרימים אותו בבית משפט עליון, הוא אוכל שם לבד, הוא ועמיד, זה סיפור, חבל על הזמן של מלחמת עולם ביניהם. אבל, תראה, גם הוא, אוקיי, כמה שהוא מאוד בעד זכויות של נאשמים, שהביאו אליו איזושהי חוות דעת של המפקד של אותו חייל, שדרך כלל זה גם עניין של ניגוד עניין, מה פתאום המפקד שיש לו הרבה זעם כנגד בן אדם מסוים, נותן חוות דעת מקצועית לגבי הסיכונים הביטחוניים מהיעדר, מהמשך, מהאפשרות לייצר קשר עם עורך דין, גם הוא, כן, נלחץ, אוקיי, חבל, לדעתי הוא טעה, הוא לא רוצה לקחת סיכון, שאומרים לו, תשמע, זה על הראש שלך. אם חס וחלילה ימות פה איזשהו מקור, או מישהו ייפגע, נבוא אליך. ואם חלילה פלדשטיין יתאבד כי ירמסו אותו ודרסו אותו? תמיד עושים את זה בחדרי חדרים. ואם חלילה פלדשטיין יתאבד כי הוא מבין שאין זכויות אזרח במדינת ישראל, אם המערכות הכוחניות האלה מסמנות אותך? אז הוא יחיה אם זה על המצפון שלו גם. תגיד, אנחנו צריכים לסיים... אז אני רק רוצה לקרוא לך... סיימנו את הטרילוגיה, שי וירה? אני לא, לדעתי צריך להעריך את הטרילוגיה הזאת. שחררו אותי, אני צריך ללכת למכון כושר. אני רק רוצה לקרוא לך לסיום טוויט של יאיר גולן עכשיו. אם נתניהו ינסה לפטר את היועמ"שית, ליל גלנט הראשון נראה כמו ערב שירה בציבור לעומת המחאות שיהיו לאחר מכן. אז אני אגיד משהו. רגע, תן לי לסיים. ביבי תיזהר... פעם אחת ניסית לעשות הפיכה משטרית והבאת על כולנו את השבעה באוקטובר, לא נשלם עוד בחיינו בגלל ההסתבכויות האישיות והפליליות שלך. זה באמת חתרנות ברמה... זה איום, זה איום של גנגסטר. לא נשלם בחיינו, אולי נשלם בחיים של מישהו אחר. מה זאת אומרת לא נשלם בחיינו? מה זה אומר? מה זה אומר? זהו, מובן. כן, משפט לסיום, פרופסור משה כהן אליה. יאיר גולן היה קולגה, הוא היה וקסנר באותה תקופה. היינו וקרנו, אוקיי? יאיר גולן הוא בכלל השמאלני, הוא פשוט בן אדם קיצוני, קיצוני לכל עמדה, זה הקטע שלו, אוקיי? זה די מדהים, הבן אדם סופר התקפי, אבל הוא מייצג את ההגמוניה האלימה, היהירה, החצופה, שהגיע הזמן להעמיד אותה במקום, ושום ליל גלן, שום בטיח, היועצת המשפטית הממשלה עוד כמה חודשים מוצאת את עצמה בחוץ ולא קרה כלום. וכשאתה אומר וקסנר, אתה מתכוון אותו וקסנר שהיה עם הקשרים שלו עם אפשטיין וזה, זה וקסנר הזה, נכון? אתה מדבר על אותו וקסנר שנתן את הבית שלו לאותו בית שאהוד ברק בא אליו, שהיה בית של וקסנר והוא נתן אותו לאפשטיין, זאת אומרת, אתה מדבר על האיש הזה. הוא עשה שם הרבה מעשי חסד, הוא עשה שם. כן. טוב. לא הייתי ניכנס לעניינים האלה. לא, אני רק רוצה להבין על מי אנחנו מדברים. זה וקסנר, כן, תודה. טוב, תודה רבה, משה כהן אליה, להתראות. נצא לחופש.